כותב רבנו חיים ויטל בשם רבנו הארי, שרבי שמעון בר יוחאי רצה את זה, שיעשו את ל"ג בעומר ליום שמחה. למה? יש אומרים שרבי שמעון בר יוחאי, כך כתוב בזוהר, שרבי שמעון בר יוחאי ביום פטירתו הוא גילה את ההדרה זוטה, ספר הקדוש הדרה זוטה, הוא גילה את זה ביום פטירתו. זאת אומרת יום פטירתו היה יום גדול מאוד, הוא גילה את ההדרה. וגם כן רבי שמעון בר יוחאי היה נרדף על ידי הרומאים והם לא הצליחו, הוא מת מיתה טבעית בידי שמיים ולא בידי הרומאים, שזו הייתה תקופה, התקופה של רבי שמעון בר יוחאי הייתה תקופה קשה מאוד של רדיפות. הרי רבו של רבי שמעון בר יוחאי, רבי עקיבא, נהרג הקידוש השם. כמה מחבריו של רבי שמעון בר יוחאי נהרגו על קידוש השם, הם מעשרה הרוגי מלכות. עכשיו הוא הצליח להינצל, אז לכן רבי שמעון בר יוחאי שנה. כמו שאמרתי, רבנו הארי ככה אומר בשמו, בעצמו, שהוא רצה שזה יהיה ככה. יש סיפור ששמעתי פעם מאבי מורי. היה אחד מתלמידי רבנו הארי, קראו לו רבי אברהם ברוכים הלוי. היה מקובל צדיק, שכל ימיו היה בוכה ומתאבל על חורבן בית המקדש. הוא היה מברך ברכת המזון, אומר נחם. בתפילה אומר נחם, תמיד נחם ובוכה ומתאבל. עד כדי כך שרבנו הארי אמר עליו שהאיש הזה, הנשמה שלו, זה שורש נשמתו של ירמיהו הנביא, שראה את החורבן. והנה פעם אחת, רבנו הארי לקח את כל החבורה הקדישה שלו בל"ג בעומר, ועלו למירון, ועשו שם סעודה. ואחרי הסעודה ברכו ברכת המזון. ואז רבנו הארי התנמנם לרגע, ואז הוא התעורר פתאום בצער גדול, ואמר שבא אליו רבי שמעון בר יוחאי בחלום. ואמר לו, תגיד לרב הזה, רבי אברהם ברוכים הלוי, היום זה יום שמחה שלי. למה הוא אומר כאן נחם? בקרוב הוא יראה בנחמה. השם ישמור. ואז כעבור זמן קצר נפטרה ביתו של הרב הזה. ככה מסופר בשם רבנו הארי. אז אנחנו רואים פה באמת שרבי שמעון בר יוחאי הפריע לו אם לא עושים את זה שמחה, או כל שכן אם עושים את זה לצער. אז לכן אפשר להגיד שזה ל"ג בעומר שונה מכל הצדיקים. יש אומרים שרבי שמעון בר יוחאי זה לא יום פטירתו בכלל ל"ג בעומר. לא כתוב בפירוש בשום מקום מתי הוא נפטר. יש אומרים שזה יום שמחתו. זה יום שהוא הוסמך להוראה על ידי רבי עקיבא. יש אומרים סיבה אחרת למה שמחים בל"ג בעומר. המהר"ל כותב, וגם בשער הכוונות כתוב כך, שאנחנו שמחים בגלל שפסקו תלמידי רבי עקיבא מלמות אחרי ל"ג בעומר. כן? ל"ג בעומר זה היה היום האחרון של האבלות. א', זה לא כל כך פשוט אם הם פסקו למות בלמד ג' או בלמד ד', מרן השולחן ערוך פוסק שהם מתו עד למד ד'. ועוד הסיבה הזאת, אני תמיד התפלאתי איך יכול להיות שזה סיבה שהם פסקו מלמות, זה יום שמחה? פסקו מלמות? הרי מה קרה שם? הרי חז"ל אומרים שהיו לו 24,000 תלמידים לרבי עקיבא וכולם מתו, ואז מה קרה? היה העולם שמם, לא היה מי שילמד תורה, לא היה מי שילמד תורה, עד שחזר רבי עקיבא לעת זקנתו ולימד את חמישה תלמידים, רבי שמעון בר יוחאי, רבי מאיר בעל הנס, רבי יהודה, רבי יוסי, יש אומרים רבי אלעזר בן שמוע, יש אומרים רבי נחמיה, היו התלמידים שהיו בסוף ימיו. עכשיו, להגיד שזה שמחה שהם פסקו מלמות, למה הדבר דומה?
תארו לכם, היה בן אדם שהיה מיליונר, היה לו מיליונים. ואז פתאום יום אחד הוא שומע בשורה נוראה, הוא הפסיד פה מיליון, שם מיליון, לאט לאט, מפסיד, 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 עד שלא נשאר, אין לו פרוטה. אין לו פרוטה. עכשיו הוא יקום וירקוד, ויגיד, אני מפסיק להפסיד, אני כבר לא מפסיד, בסדר, אין מה להפסיד. נגמר הכל, אז אין מה להפסיד. שייך להגיד שזה שמחה, שהוא לא מפסיד, כשאין לו מה להפסיד. אז אם תלמידי רבי עקיבא היה העולם שמם, מתו כולם כולם, לא נשאר אף אחד. לא נשאר בהם עד אחד, כולם מתו. אז פסקו מלמות, יופי. מתי הם פסקו מלמות? לא תגיד שנשארו חלק שהמגפה נעצרה באמצע. אלא המגפה המשיכה עד הסוף. אז הם פסקו מלמות בגלל שלא היה מי שימות. אז זה נקרא שמחה? מצאתי שהפרי חדש שואל את זה. הוא מביא שככה יש מסבירים שלג בעומר זה שמחה שפסקו מלמות, הוא אומר שזה לא ייתכן. אז הוא אומר שפסקו מלמות, אבל רבי עקיבא אז, כשהיה העולם שמם, רבי עקיבא התחיל ללמד את התלמידים, את החמישה תלמידים האחרונים. אז ככה, אז יש פה טענה אחת שרבי עקיבא התחיל ללמד את החמישה תלמידים. יש טענה שהסמיך אותם בעוד, ככה יש אומרים. שיסמיך אותם בלג בעומר. אז לכן זה עוד סיבה למה עושים את לג בעומר ליום שמחה.